bambino del Little John va per la foresta ed ognun con l'altro ride e scherza come vuole. 35 hours from the airport, we were asking EuroLeague to change or reschedule the game, but it was not possible, so we're gonna fight how much is possible. Change your heart, look around you, and I need your loving like the sunshine. מסירה שוב עליו ואיזה יופי ביינדו בצד שמאל הכדור של ביינדו אין את זה לבויצ'יק ביינדו מולך לסל וקוליה הכדור הזה לא נכנס זהו בויצ'יק מעביר את זה ליסייטיס יסייטיס זורק וקוליה השופטים לא מאשרים את הסל למה? אין סל יסייטיס המשחק פנתינייקוס מנצחת 90-88 במכבי תל אביב בהלם זורק ופוגע יותם אלפרין אלפרין הולך צעד וחצי קל מגיע ל-20 נקודות יותם אלפרין אני לא הולך להתייחס לשום דבר אחר יש מחר משחק ותתרכזו במשחק איזה מזל למכבי תל אביב, פאנינג הגיע לזריקה, היה פנוי. וכי, 85-83. ילדים לא נוטשים. אני אבא של הילדים פה, אבא של השחקנים. מקווים שמוני יחזור ושיהיה פנן.